הדיבור על משבר האקלים מתנהל כמו בסרטים. שני גיבורים רבים על המסך. ובסוף הטוב ינצח. הגיבור הרע הוא איתני הטבע. חום, מדבור, שריפות, הצפות. הגיבור הטוב הוא אנחנו, בני ובנות האדם. טבע עוצמתי מול האדם. אבל הדיבור הזה נגוע, הוא מגמתי, הוא מסתיר את הסיפור האמיתי, את האנשים והחברות שהכי מרוויחים ממשבר האקלים ויוצרים אותו, ואחר כך הולכים להתחבא מאחורי מילים גדולות כמו אקלים. והכי נורא, שהוא מסתיר את מי שנפגעים הכי הרבה מהמשבר. והטבע, האקלים, בעלי החיים, הם סוג של שחקני משנה בסיפור הזה. הם לכאורה התגברו על המצב בדרך כזו או אחרת. קטסטרופות ומצבים קיצוניים לא נוצרים מעצמם. הם רק מחליפים את הבעיות שיצרנו עוד לפני שדיברנו על האקלים. מה יכתיב את עוצמת הפגיעה? ההשתייכות שלנו למעמד חברתי-כלכלי, המגדר, הנטייה המינית, מוצא לאומי אתני, רמת הנגישות שלנו וההצטלבות ביניהם. בישראל, למשל, העשירון העליון צורך חשמל ודלק שיוצרים פליטה של גזי חממה פי 24 יותר ממה שיוצר העשירון התחתון. מבין הפעולות האישיות שהכי מזהמות את כדור הארץ הן טיסה, נהיגה במכונית ואכילת מוצרים מן החי. אגב, ישראל נמצאת במקום הרביעי בעולם בצריכת בשר לנפש. תעשיות, הפחם, הנפט והגז הן מאלו שהפעולות שלהן מייצרות הכי הרבה הרס ומאיימות על העתיד של כולנו. ויותר מזה, כבר עשורים שהן יודעות שהן מחרבות את כדור הארץ, אבל במקום לשנות את הפעילות שלהן, נצחו לוביסטים ואנשי יח"צ כדי להסתיר את האמת ולמכור לנו שקרים. עד היום הן עושות את זה. חוסר צדק אקלימי זה שאנחנו חיות במערכת קפיטליסטית שבה המדינות החזקות והעשירונים העשירים ביותר משפיעים הכי הרבה על משבר האקלים, אבל נפגעים ממנו הכי פחות. והמדינות עם פחות משאבים והאוכלוסיות המוחלשות ביותר משפיעים הכי פחות על משבר האקלים, אבל נפגעים ממנו הכי הרבה כבר היום. פעולות אישיות זה חשוב, לרכב על אופניים, להיות טבעונית, לקנות יד שנייה, אבל זה לא עומד לבד. אנחנו חייבות להתארגן ולפעול ביחד כציבור מול הממשלות ונגד התאגידים הגדולים בשביל באמת לשנות את המציאות. כאן יערה פרץ, פעילה לצדק אקלימי.